שלום לכולם, היום אנחנו בעצם נעשה סרטון קצר ונסביר לכם איך אנחנו בעצם בודקים כמה הרשאות היו לנו בשעות האחרונות או ביום האחרון. המטרה של זה היא בעצם לטובת התחרות, כמו שהכרזנו היום בשעה 6 בערב, אנחנו בעצם נבחר את כל האנשים שרשמו הכי הרבה אנשים, ובעצם כמובן החל מיומיים האחרונים, מתחילת הבליץ, ובעצם נכניס אותם לסבב הרשמות של הברזילאים. כמו שאתם יודעים, לאדריאנו יש רשימות מאוד מאוד גדולות בברזיל של עשרות אלפי אנשים, ויש לנו הרבה מאוד חבר'ה שקיבלו 10 ו-12 ויותר ברזילאים בפחות מ-12 שעות, אז ככה זה העמדה שלנו. כמו שאתם רואים, יש לנו כבר עברנו את ה-72,000 איש. איך אנחנו בעצם רואים את ההרשמות? דבר ראשון, אנחנו עומדים על ריפל, אוקיי? ואנחנו רואים שהריפל הראשון שלנו הוא 262, אנחנו נלחץ עליו, על ריפל 1. עכשיו, אחרי שלחצנו על ריפל 1, אנחנו בעצם נראה את כל האנשים שרשומים לנו בדור ראשון, אוקיי? עכשיו, על מנת לוודא בעצם מי נרשם בימים האחרונים, אנחנו יכולים ללחוץ על דייט, ובעצם זה יסנן לנו לפי ימים. במקרה הזה אנחנו רואים שבעצם אנחנו פחות עבדנו לעמדה הזאת, כי יותר תמכנו בצוות שלנו. אנחנו רואים שהרישום האחרון עלה לנו ב-17 ביוני. עכשיו, אם במקרה שלכם, כמובן יהיה לכם הרבה מאוד הרשמות בימים האחרונים, אתם פשוט תכינו לנו צילום מסך של כל ההרשמות האחרונות. אנחנו רואים יש פה משהו כמו 10 האחרונים, אם יש לכם יותר מ-10 רישומים ביומיים של התחרות, שזה החל מ-26 לחודש, החל מאתמול, אתם יכולים גם לגלול לדף שני ולעשות לנו גם צילום מסך של דף שני. בעצם כל האנשים שיהיה להם הכי הרבה הרשמות ייכנסו לתחרות. אני אומר לכם, רק מהשעות הראשונות אני רואה כבר הרבה מאוד ברזילאים שנרשמים, אז תנצלו. אם עדיין יש לכם ספק ואתם אפילו לא יודעים איך אתם, אם הגעתם לבליץ, אם קיבלתם את הקישור, תנסו לאפשרות של קט מרקטינג, או בעברית זה שיווק. מי שמופיע לו פה 5 מ-5 הרשמות, אז אוטומטית ייפתח לו פה חלון שיוכל ללחוץ סטארט בליץ, ובעצם הוא יקבל את הקישור. זהו חברים, יש לכם פה הזדמנות באמת יוצא דופן ונדירה לקבל פה צוות של ברזילאים, שאני לא יודע כמה אתם יודעים, בברזיל יש מומנטום אדיר, שרק הצוות שלנו שם עבר כבר את ה-50,000, יש שם אנשים שבאמת עפים על העניין הזה, אז תנצלו, יש לכם כמה ימים של תחרות שלא תחזור על עצמה, תרשמו כמה שיותר, זה צ'ופר ענק, טוב, שיהיה בהצלחה ותודה.